איזה כיף, איזה כיף! אופיר, תודה רבה, תודה שהזמנת אותנו, תודה רבה. תודה רבה. Çagülme banda, baça bagülme handa. Oğlum çagülme banda, baça bagülme handa. Aman aman ad yardım, kandı uçama tad yardım. Oğlum çagülme banda, baça bagülme handa. Oğlum çagülme banda, baça bagülme handa. Kanduhtarı çıla oki, umri tüba oşan oki. Oğlum çagülme banda, baça bagülme handa. Kunem çıkar kunem naz beden güzela Aha kunem çıkar kunem naz beden güzela Güzela ye güzela Güzela konum güzela Güzela ye güzela Güzela konum güzela Sarsarı sen ziyan Namaza kona diyan Sarsarı sen ziyan Namaza kona diyan Aha kunem çıkar kunem naz beden güzela Kani kani yo, kani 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 yo. Mana koşus mana yo, mana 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 yo, mana koşus hoyla yo, hoyla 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 yo, mana koşus hoyla yo, hoyla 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 yo. Kani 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 yo, kani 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 yo, kani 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 yo, hoyla kani kani yo, kani koşus kani yo. Mana koşus mana yo, mana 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 yo. Hoyla koşus hoyla yo, hoyla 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 yo. Hoyla koşus hoyla yo, hoyla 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 yo. Kani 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 yo, kani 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 yo, kani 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 yo, kani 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 yo. Hoyla koşus hoyla yo, hoyla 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 yo. Hoyla koşus hoyla yo. עכשיו יש רגע מאוד מיוחד. אני רוצה להציג את הקטע שנולד באולפן כשהקלטנו את האלבום שלנו שנקרא עליי פמילי ותמיר מוסקת שהפיק לנו את התקליט. אביבה לקחה ויולין. אביבה לקחה ויולין. דרך אגב יש גם פה דיסקים, מי שרוצה בסוף. אמיר, הבן שלי לקח קנון ונולד קטע יפה ומדהים שנקרא ויונון. אם אתם תשימו לב, אם תשימו לב, בכל הופעה שאנחנו מופיעים בחול או בארץ כולם לוקחים, מקליטים ושמים ליוטיוב את הקטע הזה, דווקא את הויונון. בבקשה.
אני רוצה להזמין את הזמרת גדולה מהמשפחה שלנו. אתם, כמו שאתם רואים, אנחנו משפחת אלייב, שלושה דורות על במה אחד. ועכשיו הגיע הזמן להזמין את הכי גדולה שלנו, אמנדה אלייב. ברביעי ליוני, רביעי לשביעי, אמנדה יוצאת איתנו לטור גדול באירופה, גרמניה, ספרד, דנמרק,
שלך בצרפת. אמנדה, מה את רוצה להגיד לקהל המדהים, המדהים הזה? שבת שלום וערב טוב. מה את רוצה לשיר? דרכו אישי דילם, כן? מה את רוצה לשיר, תגידי? מה שיר בשפה שהם מכירים כאילו? באיזה שפה את השירי? בוחרי. איזה שירי בוחרי? והיא נולדה פה בארץ, היא לא יודעת את השפה. דרכו אישי דילם. הופה. שיר אהבה כמובן, ומה השיר הבא? הלו דוכטר. הלו דוכטר. אנחנו רק נבקש מכם בפזמונים ובבית להגיד מילה ג'ון. ג'ון זה נשמה. אז היא עושה, תראה, איך רוצה? הלו דוכטר תורה ברגירומים. ג'ון! זה, סגור. איזה קהל חבר.